ערב טוב. אנחנו מעמיקים את הלחימה במרכזי הכובד של חמאס. לוחמינו נלחמים מעל ומתחת לקרקע. מתחילת הפעולה הקרקעית ברצועת עזה איתרו כוחות צה"ל כ-1,500 פירים ותוואי מנהרות של חמאס. צריך להסביר שהאיתור הזה של התת-קרקע הוא אחד הגורמים המרכזיים לניהול הטרור של חמאס. פירוק מרכז הכובד של התת-קרקע מחמאס בצפון, במרכז, בדרום, הוא נדבך משמעותי בפירוק חמאס, וזה לוקח זמן וכוחותינו פועלים בשביל לעשות את זה. פרסמנו היום תיעוד מיוחד של כוחות מיוחדים מיחידת שלדג של חיל האוויר, אשר נלחמים בתוך מנהרה של חמאס בלב העיר עזה. אלה יכולות חדשות פורצות דרך שמאפשרות לנו להביא הישגים משמעותיים, ביניהם גם הרג מחבלים מתחת לקרקע. מדובר במרחב מרושע תשתיות טרור מעל הקרקע ומתחתיה. התשתיות האלה מוקמות מתחת לבתי חולים, דירות מגורים ובתי ספר. הכוחות מעמיקים את הפעולה במרחב, משמידים אמצעי לחימה, מנהרות טרור ומחסלים מחבלים, פעולה יסודית לפירוק חמאס מהיכולות שלו. בדרום עזה, במרחב חאן יונס, אנחנו מעבים את הפעולה שלנו ומעמיקים אותה. הוספנו חטיבה שלמה וכוחות נוספים לפעילות במרחב, כוחות הנדסיים בשביל לשפר את הפעילות ההנדסית שלנו במרחב. אנחנו מעבים כוחות במרכזי הכובד של חאן יונס לפירוק חמאס, ונמשיך לעשות את זה בנחישות בכל מקום אליו נידרש. זאת מטרת המלחמה. נדרש לפרק את חמאס, וזה ייקח זמן ככל שיידרש. כוחות צה"ל, באוויר וביבשה, תקפו לאורך היום שורת מטרות טרור של חיזבאללה בלבנון. בהן תשתיות טרור, מבנים צבאיים, מחסן אמצעי לחימה ועמדת שיגור של חיזבאללה. בנוסף, תקפנו חוליית מחבלים במרחב חניתה והרגנו מספר מחבלי חיזבאללה במהלך היום. נמשיך לתקוף כל חוליה שתנסה או שתירה לעבר שטחנו. לאורך היום כוחותינו השיבו אש למקורות הירי מהם נורו מספר שיגורים לעבר שטח הארץ, בתוכם גם כלי טיס מאוישים. סליחה, תיקון כלי טיס בלתי מאוישים של חיזבאללה. בין השיגורים בוצע נגדנו גם ירי מלבנון. ירי מלבנון שחמאס לקח עליו אחריות ואנחנו הגבנו באש לעבר מקורות הירי. חיזבאללה ממשיך לפעול כמגן חמאס-דאעש ומסכן בכך את מדינת לבנון ואזרחיה. אני חוזר על זה. חיזבאללה ממשיך לפעול כמגן חמאס-דאעש ומסכן בכך את מדינת לבנון ואזרחיה. בעורף אני קורא לכם להמשיך ולהקפיד על הנחיות פיקוד העורף. אני מזכיר שוב, יש לנו מערך הגנה אווירי מצוין, אבל ההגנה איננה הרמטית. השבת חטופים היא אחת ממטרות המלחמה, היא מטרת מלחמה מרכזית. צה"ל משקיע כוחות מיוחדים ומודיעין בעיטור חטופים חיים. זו משימה עליונה. גם הכוחות בשטח תודרכו איך לחפש חטופים חיים. אנחנו נמשיך לעשות את כל המאמצים האפשריים כדי להשיב את כלל החטופות והחטופים אשר מוחזקים בעזה. את כל המאמצים האפשריים. אנחנו מחבקים את משפחות החטופים וממשיכים ללוותן. שאלות. כן, נתנים את אוגו מכאן 11. אנחנו מקבלים היום ציטוטים מהקבינט שבהם רואים מתקפה מצד חלק מהשרים על הרמטכ"ל. האם בעיני צה"ל זו דרך העבודה המיטבית בזמן מלחמה? והאם יש לך מה להגיד לשרים? אני לא מתייחס לדיונים מקבינט מלחמה סגור. אני חושב שציטוט או התייחסות לאמירות מתוך קבינט מלחמה סגור זה פגיעה בביטחון מדינת ישראל. העוצמה של מדינת ישראל זה להשאיר את הדברים האלה חשאיים בתוך חדרי חדרים, בין אם זה תוכניות מבצעיות או אמירות אחרת. זאת הדרך לנצח במלחמה, להשאיר את הדברים האלה סגורים ומודרים ולהתמקד במשימה אחת, בלהשיג את מטרות המלחמה. סגי אלמוג כהן, חדשות 14. אנחנו עדים להסלמה בלחימה בגבול הצפון. האם צה"ל מתכוון להחריף את התגובות גם בשטחים שמעבר לדרום לבנון? ולגבי הדרום, עד כמה צה"ל מרחיב את הפעולות להשמדת המנהרות? האם יש כוונה לפעול להשמדת, להשמדת מנהרות גם בציר פילדלפי בין הרצועה למצרים? אולי אפילו שם מסתתר סינואר. לגבי הצפון, אנחנו פועלים בנחישות. היום הרגנו מספר פעילי חיזבאללה, פעילי טרור. שירו לשטחנו, הרגנו אותם בכל נקודה, גם uh, סמוך uh, לגבול שלנו וגם באזורים אחרים, בקו המגע שהם התכוונו לירות ממנו ואנחנו נמשיך להרוג כל חוליית טרור, כל פעיל טרור שמסכן את מדינת ישראל, זה המשימה שלנו וזה קורה בלבנון מסביב לשעון וימשיך לקרות ככה. לגבי הדרום, דרום עזה, מה שהתכוונת, מרחב חניונס קודם כל, הבינו שם כוחות, הבינו באופן משמעותי עוד חטיבה ועוד כוחות הנדסה. לכוחות הנדסה יש רק תפקיד אחד מרכזי עכשיו, לאתר תת קרקע, לקדוח בו, למצוא אותו, ומי שנמצא מתחת לאדמה שעושים את זה מרגיש את זה מצוין, וברוב המקרים גם עולה מעל האדמה, ואז יש מגע עם כוחותינו, ואנחנו נדרשים להרוג את המחבלים. לגבי האזורים האחרים בעזה, אנחנו... בשלבים של המלחמה נמצא את הדרך להשיג את כל המשימות והמטרות בזמן הנכון, במקום הנכון, באופן הנכון, על מנת למצות את כוחותינו ולהקטין גם את הסיכון לכוחותינו וגם להשיג את ההישגים האלה באופן שבו הוא יהיה מיטבי מבחינת הזמן, המקום, המודיעין וביטחון כוחותינו לירן ויינשטיין, חצות סרוגים. חלף שבוע מאז שנאמר שצה"ל ידאג שחיילי צנחנים יצאו להתרעננות, בדגש על סיירת צנחנים. לפני מספר ימים בוטלה היציאה ולבינתיים ההורים מקבלים הודעות שזה יקרה בזמן הקרוב, ללא מועד מדויק. יש להדגיש שלבינתיים יחידות אחרות יצאו להתרעננות. מה השוני בין המקרים? בסופו של דבר ההורים עלולים להרגיש שמתעתעים בהם. הנושא של uh, חטיבת הצנחנים uh... גם התייחסתי אליו פה, נשאלתי כבר פעם אחת על העניין הזה והתייחסתי ואני חושב גם אפשר להגיד שעשינו שגיאה אבל גם עכשיו צריך לתקן אותם, מצד שני אנחנו בתוך מלחמה וצריך להגיד בתוך מלחמה יש גם אילוצים מבצעיים דבר ראשון שהוא האילוץ הכי מרכזי זה ביטחון לוחמנו זה המאמצים המבצעיים שקורים בשטח, צריך לנהל את האיזון הזה היום הייתה התייחסות שראיתי שיצאה מפיקוד הדרום שהתייחסה לנושא של חטיבת הצנחנים ולזה שבימים הקרובים היא תצא לרענון ושוב אני אומר, זה בכפוף לתנאים המבצעיים, אנחנו בתוך מלחמה מה שצריך להוליך אותנו זה ביטחון כוחותינו ואם נעשה איזו פעולה שתייצר ההפך מזה, זאת שגיאה מצד שני, יש פה לוחמים שצריך לרענן אותם צריך לוודא שהם מקבלים את כל מה שהם צריכים לקבל וחלק מזה זה גם האנרגיה מהבית והמורל והכוחות ואני משוכנע שנגיע לרגע הזה, ויש לנו מחויבות אמיתית, גם ללוחמים וגם להורים שלהם, לעשות את זה, ואנחנו נעשה את זה. ערב, ערב טוב.